מסר תקיף מאיראן, מאשר שהיא קרובה להרכיב שבעה ראשי נפץ גרעיניים. אטום קטן על תל אביב, ועוד אחד קטנטן על ירושלים, וגם איזה קטנצ'יק על חיפה. נשארו לנו שלושה ימים, שזה אומר 72 שעות להתקיף ראשונים. אז מה התוכנית? יש לנו תוכנית? בוקר טוב, להתלבש ולצאת, רוצים לדבר איתך. מי רוצה? מדינת ישראל! יש רק את הבעיה הזאת. הוועדה לאנרגיה אטומית עושה ביקור פתע בקור. קראו להם איזה מפעל בדים, קחו אותם ביד ושם, יאללה, הביתה. Mr. Han, could you please take us to the Nuclear Research Center? This is the Nuclear Research Center. בוא נעציק לו, בקיסם, לא מפריע לך למצוץ? אתה לא אוהב אותי? בטח שואב, אני צריך להשיג לו לא. מסר בשש, אתה מה זה לא בכיוון? קח רוורס, כנס בוודיה השנייה שמאלה, תן חיפוי ותסיימו כבר עם התרגיל הזה של אוכלת לישון. Special for you to remember Israel. את לקחת משהו ששייך לי, אני צריך אותו בחזרה, עכשיו. אני מבייצת. ואת מסכנת את כל המפעל הציוני בשביל זיון! או נה... If you want to stay with us, you have to be one of us. איפה הצדיק? I'm a Jew! I'm a Jew!